Luigi, ma come? Sono buscato. Basta. מה מוביק? היי, היי, מה העניינים? בסדר, הורדתי טרנסקריפטור לטלפון. מה זה? שאולי כבר... שהוא זה מתמלל? מתמלל, כן. אבל איך זה עובד? אני הוספתי לך פה את טיימוס, אולי מהמם. זה יעזור גם, ואני מקליטה, נכון? הוא שאל אותך על הזה? רגע, לדוד כן, שלחתי כן. קישור, שנייה, כן. מקווה שגם אריאל שלחתי לו, כן. אריאל עולה. כן, כן. אמ, לא. אז עכשיו אנחנו מתמקדים בעיקר במעטפת של הפרט, והדברים האלה נכון, בעצם. נכון, ואם תספיקו, אז גם אפשר לשאול אותו על, הוא בטח יגיד גם דברים שקשורים למעסיקים. אוקיי, בסדר גמור. הנה דוד עלה. יאללה, להתראות. ביי. מה? שמעתם אותי כאילו עכשיו בשיחה? מישהו אמר ביי ביי? אתה אצלך? שנייה. שמעתם אותי? לא, עכשיו לא. אנחנו שומעים אותה. עכשיו, עכשיו. אבל כנראה שפתאום הוא היה לי דלוק, אז כנראה זה הדליק את עצמו. מה העניינים, דוד? אחלה, מה קורה? מה איתכם? אני הבאתי את הישועה שלך האמיתית. שועה. שקד נעים ואריאל. מאוד. אהלן. שלום. אמרתי להם שאתה שולח לי תמונות של איך אתה תקוע עם המסמך הזה. יאללה, מסכן, בואו, לא לזלזל. ברור, לא מזלזלת, לא, אבל אגב, זה לכולם כאילו, כולם יעבדו איתם על זה, כי זה יותר טוב לעבוד עם גם, הם לא מכירים את התוכנית כמונו, אז הם מסתכלים כזה מבחוץ, שואלים שאלות, אז נראה לי זה הזדמנות, והם לומדים תוך כדי. אתה מאמין? אתם לומדים תוך בעיקר כדי? לומדים. איזה יופי. איפה אתם, בבר אילן? כן, וואו, יופי. כן. נציג את עצמנו? כן, נתחיל? יאללה, אז אני לא פה, בסדר? אני רק פתחתי את הפגישה, עכשיו אתם לא תראו אותי ולא תשמעו ואני לא שומעת אתכם, אז דוד, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה חופשי, אני אנקה את זה אחר כך מהמסמך. אני רואה שהיה פה.
בדיוק, ואז בסוף, אני פשוט יוצאת לאיזה פעילות בבית ספר של הבת שלי, בסדר? אז אני, כאילו, אם זה נשאר, נגיד אתם יורדים מהפגישה, וזה נשאר, כשאני אחזור הביתה אני אסגור, ואני אשלח לכם את ההקלטה, שקט, תגידי לי מה אתם צריכים ממני אחר כך, בסדר? כמה זמן יש לנו בטח. עכשיו? יש לכם שעה. שעה, אוקיי. בעיקרון, כן, שעה. יאללה, אז ביי, אז תהנו, ביי דוד, תודה. ביי ביי. תודה. ביי, תודה. תודה, ביי. אהלן. דוד, נעים מאוד. אז טוב, אני אציג את עצמי, אבל אני כן אגיד שאני ואריאל פה בתור פרקטיקנטים. המטרה שלנו זה באמת להתלוות לארגון. אנחנו סטודנטים לפסיכולוגיה ארגונית, תעסוקתית וחברתית פה בבר אילן. ובאמת המטרה שלנו זה להתלוות לארגון, ובאמת לעזור לכם בכל מה שקשור לתוכניות שלכם. באופן ספציפי, עכשיו ציוותו אותנו לתוכנית שלך. ואנחנו מאוד נשמח לעזור לכם באמת למקד את התהליכים, לנסות להבין מה עובד, מה פחות עובד, באמת ולהיות, באמת קודם כל לבוא גישה צנועה של ללמוד מכם, ובאמת לראות איפה אתם תרצו שנשתלב ונעזור לכם. אז אני בת 27, אני גרה בעתלית. אני היום עובדת באדם מילו בתור מאבחנת מומחית ליום המאה. לפני זה עבדתי בחברת הייטק חמודה בתור אדמיניסטריישן. וזהו, את התואר הראשון עשיתי ברייכמן, עכשיו אני פה עם אריאל בבר אילן, וזהו. אריאל, תורך. אהלן. אהלן. אריאל, 29, באותה סירה, כמו שהיא תיארה, לגמרי, גם בכוונות. לגבי הרקע לא, אבל אני למדתי בירושלים, את התואר הראשון, פסיכולוגיה ולימודים לטינו-אמריקאים. היום אני גר בתל מונד, עברתי מירושלים, וזהו, אני בעיקר רוצה לשמוע. אז כן, אני לא יודע אם הציגו אותי, אבל אני אציג את עצמי גם כן. דוד ממן מירושלים, בן 28, נראה אולי קצת יותר, אבל דוד ממן מירושלים, מנהל תוכנית יסודות. תוכנית יסודות היא תוכנית של ג'וינט ישראל, בשיתוף מיזם הביזנס, מיזם של ציונות 2000. העבר שלי, ניהלתי מתחם WeWork לאנשי עסקים חרדים, שיש אותו בירושלים. אנחנו כאילו מקדמים השתלבות בתעסוקה לחרדים בכללי, בשדה החברתי. אז שם זה היה ניהול של מתחם של אנשי עסקים. היום אני בג'וינט ישראל, בג'וינט, מנהלת, כמו שאמרתי לכם, עם תוכנית יסודות. גר בירושלים, אולי אבא לשניים, כן, לא אמרתי את זה. כן, גר בירושלים, אבא לשניים, נשוי לשולמית. הבנו שאתה אחראי על כל האזור הזה, באמת על כל הליווי של הפרט בתוך העניין הזה. יודעים איך תוכנית בנויה? אני חושבת שכן, אבל אנחנו נשמח לשמוע ממך, גם כמובן. כן, אז אני אגיד לכם, תוכנית יסודות בסוף המטרה שלה זה להגדיל את ההון האנושי בענף הבנייה, בעיקר במגזר החרדי. איך אנחנו עושים את זה? בנינו מודל שלדעתנו, שהוא כרגע נמדד, אבל ולפי זה אנחנו עומדים. בהמשך אנחנו נדע אם זה המודל הנכון. אנחנו פותחים הכשרות לפי אזורי ביקוש. זאת אומרת, אני אתחיל הפוך, אנחנו קודם כל פונים למעסיקים, מבינים אם יש צורך בעובדים בענף הבנייה, כמובן אנחנו מדברים על עבודות איכותיות, לא על עבודות רטובות. אנחנו מדברים על עבודות יבשות, איכותיות ברמה הגבוהה של ענף הבנייה. מזהים אזור ביקוש לעובדים, עושים שת"פים עם מעסיקים שמוכנים להעסיק עובדים, שרוצים להעסיק עובדים בענף הבנייה, ואז אנחנו לפי זה פותחים הכשרה של אותו תחום. כמובן שהתחומים שאנחנו מתעסקים איתם, אותם אנחנו מחפשים, לא כל תחום, ולפי זה אנחנו מחליטים לפתוח הכשרה באזור מסוים, פותחים הכשרה
נניח במיזוג אוויר דרג 3, או אינסטלציה תעשייתית, או בנייה מתקדמת, או חשמלאים מוסמכים, ואז זה עובד בצורה הזו. יש לנו הכשרה לצד השמה מהיום הראשון של הלימודים, במימון מטעם אחד השותפים שלנו, התוכנית שלנו היא בנויה משותפים, אם זה הג'וינט, אם זה ציונות 2000, אם זה קרן לעידוד ופיתוח ענף הבנייה, עמותת צורים ועוד. ואז אנחנו פותחים, כמו שאמרתי, פותחים את ההכשרות לצד תעסוקה מהיום הראשון, והתוכנית היא ממומנת, ויש לנו גם תוכנית של ליווי. הליווי הוא בעצם העיקר בתוכנית שלנו, כי בסוף זה מה שמחזיק את המשתלבים בענף הבנייה, את המשתלבים שאנחנו משלבים אותם, ומלווה אותם, כי יש כל מיני אתגרים לעובדים החרדים בענף הבנייה, שזה ענף שהוא אולי האורח חיים החרדי, לא מבחינת החרדי והחילוני, מבחינת זאת אומרת, זה יש לנו 3 תפילות ביום, יש לנו כל מיני צרכים, יש לחרדים מטבע הדברים ילדים, כאילו הם מתחתנים צעירים, יש להם יותר, זאת אומרת, הם מתחילים לעבוד מאוחר, בשלב מאוד מאוחר, שהם כבר בעלי משפחות, ואז האתגרים האלה, לפעמים פוגשים אותם בעבודות חדשות, אז יש את האתגרים הכלליים, ויש את האתגרים הספציפיים לענף הבנייה, ולכן מאוד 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 חשוב הליווי. הליווי הוא גם במקרים של קשיים, פערים בהשכלה שהם צריכים להדביק, ואז אנחנו נותנים תגבורים וכאלה, סתם להקשיב להם איך הם מתמודדים עם היום-יום בשילוב עבודה, שזה משהו חדש אצלם, וגם ליווי של המעסיקים עצמם שמעסיקים אותם, אם יש כל מיני דברים אני יכול להגיד שפעמים הסגנון שהחרדי מגיע ממנו, לפעמים לא מתאים לסגנון של עולם העבודה, לפעמים. פתאום הוא מרגיש שהוא בא לבית, צריך כאילו לסדר את זה שבאמת זה יתאים, ולא תמיד יש בעיות, אבל קורה וצריך לסדר, וברוך השם, הליווי שלנו הוא גם מביא תוצאות בשטח, כי אחוזי הנשירה אצלנו מאוד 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 נמוכים. גם כי הם מרגישים תמיד שמישהו איתם, וגם שאנחנו פותרים את הבעיות שקיימות. זה תוכנית יסודות. יש לנו עוד כל מיני דברים בתוכנית שאנחנו עושים, אם זה קהילת שימור עובדים, קהילת ידע, מידע, מטעם התוכנית. אבל זהו, זו התוכנית. ועכשיו אנחנו באים לדבר, אמרת על הליווי, נכון? איך בדיוק הוא, כאילו, איך בדיוק... עכשיו, כן, אז אני אגיד לך מה, בעצם כאילו מה שאנחנו באים לעשות זה, הרי יש לך המון ידע. אתה עובד עם אנשים בשטח, אתה אחראי על הליווי שלהם, אתה מכיר את הצרכים שלהם, אתה מבין מה עובד, מה פחות עובד. המטרה שלנו זה באמת לקחת את כל הידע הזה שלך, ובאמת לדעת שנייה, להעביר אותו שנייה מרמה של ידע גולמי, לארגן את הידע הזה, להבין באמת כאילו לזהות את הסוגיות העיקריות אולי, ומה אנחנו יכולים לעשות איתם ביחד. אז פשוט אנחנו בעיקר כרגע באים לשמוע ממך וללמוד ממך אולי יותר על המנגנון הזה של הליווי האישי, איך הוא בדיוק עובד, אולי קצת לשאול יותר על המאפיינים של האנשים שמגיעים, אפילו ברמה הדמוגרפית, כאילו מה מאפיין את הבן אדם שמגיע אליך, מה ההשכלה שלו, מה הגיל שלו, כאילו ממש דברים שממש יכולים כאילו לעזור לנו שנייה להוריד את זה לרמת הנתונים אולי אפילו. בוא נתחיל עם המאפיינים של מי שמגיע אליי. אני אגיד את זה בשפה מאוד מאוד כאילו עממית, עוד לא מוגדרת מקצועית. אם אנחנו פונים אם ההכשרה שלי בשאיפה שלה פונה למגזר החרדי המיינסטרים, אז לא, זה לא ככה. למעשה הם לא באים, הם כן באים חלקם, אני אומר כאילו האווירה הכוללת בכיתה, בין המשתתפים, היא הסגנון שלהם, זה יכול להיות חבר'ה שלא עבדו, שהם בעלי משפחות שלא עבדו, וזה סגנון של אנשים עם השכלה קצת יותר נמוכה, שבאים, כאילו, אני לא יודע איך להגיד. מה, איך היית מגדיר אותה? אני מנסה לכוון את זה נכון. בוא נעשה את זה ככה. יש לנו
רווקים לא באים אלינו. באים, אבל זה לא... אוקיי, לא רק. זאת אומרת, באים רק חבר'ה נשואים. זה לא רק, אני אומר רק, אבל זה לא רק זה, אני מדבר על ה-80%. מה מאפיין אותם? כן. חבר'ה בערך בסביבות גילאי 30 ומעלה, יש לנו מטה, כן, יש לנו גם 25, 27, אבל זה בסביבות גילאי 30, לא תמצאי בחור בן 18, כאילו תמצאי, אבל שוב, לא תמצאי את זה באופן גורף, זה לא שם. והמקסימום, אם אפשר שנייה להתפרץ, כבר הזכרת את הגיל 30 כממוצע כזה, אז מה הריינג', כאילו מה הטופ של הריינג' הזה? של הטווח? כמה הכי גדול יכול להיות? כאילו, זה מה שאתה שואל? כן, אבל בטווח הסביר, לא עכשיו אחד בודד שהוא בין 40. כן, זה יכול להיות, אתה יכול למצוא 35-7 אפילו, כן, אתה יכול למצוא. עכשיו, זה חבר'ה שיצאו מעולם הישיבות, התחתנו, ואז הם התחילו לעבוד בעבודות מאוד מאוד שטחיות. זה יכול להיות אפילו קופאי בסופר, זה יכול להיות שוחט במשחטה, זה יכול להיות מלגזן, אז לא שאני מזלזל חס ושלום, אבל זה חבר'ה שלא שיש השכלה מסוימת, אין להם השכלה, ואז אנחנו רוצים להקל עליהם, אז פתרנו את התוכנית הזו, שהיא גם נותנת להם את העבודה במקביל ללימודים, שזה גם מקל עליהם, וגם בסוף אנחנו מכוונים את זה לענף הבנייה, שיש לנו מחסור בהון אנושי בענף הבנייה. עכשיו, לא מדובר בחבר'ה עם אינטליגנציה נמוכה, הם חבר'ה חכמים, הם כן חכמים, אבל יש להם פערים. זה לא עניין של ניסיון, כן. פערים גם, אין להם זאת אומרת, הם לא קיבלו הם לא למדו ליבה, הם למדו בישיבות. אז אין להם גם אין להם ניסיון עם עבודה, ב... זאת אומרת, גם חלקם באים גם בלי ניסיון בעבודה, זאת אומרת, אתה אומר להם להגיע, אני אתן דוגמה, אני אפשט את זה, אתה אומר, כאילו, טוב, צריכים ב8 להיות במקום עבודה. אבל מה אני עושה עם הילד? אני לא יכול רק 8:30, רק 8:45, אומרים זאת אומרת, מוסר עבודה הוא לא חד אצל חלקם, כי הם לא באים ממקומות אין להם את הרקע. הבנתם אותי? זו השאלה? כן, כאילו... כן, כן. כן. יש לי פולו-אפ על זה. הייתי אולי רוצה... אוקיי, שוטי. לא, כל מה שאתם לא... הייתי רוצה לשאול, עכשיו אולי לרדת למאפיינים, כאילו, הרי אמרנו שיש כאלה שמצליחים יותר בתוכניות האלה ומתמידים יותר ובאמת לוקחים את זה הלאה, ויש כאלה שנושרים ואולי פחות מוצאים את עצמם, אז ברור שיש חלק גם במעסיקים איזה, כאילו מעטפת שלמה, אבל מעניין אותי לדעת מה לדעתך מאפיין אדם שהצליח בתוכנית ואדם שפחות הצליח. אני כן אהיה כנה, התשובה המדויקת לא נמצאת אצלי, אצל העובד שלי, אצל שתי עובדים שלי שהם אחראים על הליווי בפועל בשטח, אני בסוף מנהל את זה מלמעלה יותר. זו שאלה טובה, אבל מה מאפיין יותר? בגדול התוכניות שלנו כן מאפשרות להצליח, הן מאפשרות לגמרי אפילו, הייתי אומר. מה פחות מאפשר להם זה חבר'ה שיש להם, נניח גם האישה עובדת, ואז הם, שוב, יש להם את הבעיות עם הילדים בכניסה והוצאה מהגנים, אז הם לא יכולים לקחת עבודה, למרות שהם לוקחים השמה, אבל הם לא יכולים לקחת עבודה על עצמם. הם עובדים בדברים אחרים שיותר, זה אחד. יש גם חבר'ה שבאמת מתקשים, הם מקבלים תגבורים, אנחנו רואים את השינוי. יש לנו הכשרות שכבר יש להם תגבורים ממש, כאילו, לפי הצורך, איך שנקרא, מי שמתקשה, נתנו לנו תגבור פרטני, אם זה קבוצתי, יש לנו גם קבוצתי, אבל למשל עכשיו, הנה אתמול הייתי בהכשרה ברחובות, באורט, במכללה שם. סתם, הלכנו להכיר את הכיתה אחרי שהיא נפתחה, איזה חודשיים, ואז אמרנו, נלך להגיד להם שלום, כאילו לראות מה קורה, איך הם מסתדרים, איפה הם... זה חלק מהמעטפת של הליווי שאנחנו נותנים, ואנחנו מכירים אותם מקרוב, מביאים קצת, עושים מיני גלינק כזה, מדברים קצת, עושים איזושהי, נותנים משוב שהם עלו, ואני אפילו אגיד לכם מה שמעתי, כאילו סתם אתמול, חלק מהתלונות שהם
זה יכול להיות פער בין המרצה לתלמידים. אם אנחנו... אוקיי. פער בין המרצה לתלמידים, איחורים, משהו באיחורים מה של... הכוונה בפער? מה הכוונה בפער? איזה פער? פער תרבותי כאילו של להבין אותם או מה? המרצה יש לו 3 שעות להכניס חומר, והוא יודע מה החומר שצריך להיכנס. זה לא שהוא מרצה פעם ראשונה לכיתה, כן? הוא לא בא לכיתה הזו, הוא עושה סדרות כן. של הכשרות, אבל הם מבחינתם כנראה מצפים ממנו שיחזור יותר פעמים, שייתן תשומת לב יותר לשאלות. עכשיו, יכול להיות שזה קשור ל... לזה שהם חרדים, זאת אומרת שהם רגילים יותר, כן. שאולי יש איזשהו סבלנות יותר, אני לא יודע, הם לא רגילים לזה שיש מרצה שנותן את החומר, מתקתק את החומר, כן. ותקתק והולך, כאילו, הוא כן נותן מענה המרצה, שוב, המרצה עושה את העבודה כמו כל מרצה אחר, רק שאני חושב שיש איזשהו, בתפיסה, אני שמעתי את זה מהרבה אתמול, בתפיסה יש פער, כאילו מה נדרש ממרצה, מה נדרש ממני. זאת אומרת, מרצה לא יכול לחזור לכל אחד. זה לא כולם, אני אגיד שזה חלקם, אבל שוב, אני חושב שיש פה איזשהו משהו בתפיסה שהם לא התרגלו אליו, שהם לא הורגלו לזה. כן. זה אחד. הם צריכים הרבה שיחות טלפון ולא דווקא התכתבויות וואטסאפ, זה גם דבר בשביל להרגיש חיבור לתוכנית. וחלקם צריכים תגבורים, זה משהו, בסוף בן אדם שלא, נכון שהם חכמים והכל, אבל בחלקם, חבר'ה שלא הצליחו, זה גם בגלל שהם קצת פחות חכמים, נקרא לזה, כאילו בלשון, כן. לא, צריכים יותר עזרה. אז אנחנו נותנים את זה, וצריכים תגבורים. אז אם שאלת איך אני רואה את מי שמצליח ומי שלא מצליח, זה שם עכשיו. מה אני כן חושב? שבסוף כל אחד יכול להצליח. זה לא מדובר פה באסטרונומיה. כל אחד יכול להצליח. נכון, זה דברים חדשים, זה מתמטיקה שלמשל, אחד העלה אתמול שהוא מכיר קורס, גם של חשמל, שלמדו איתם, עשו להם הקדמה, שלמדו להם את כל המתמטיקה, נתנו להם רקע למתמטיקה יותר, רקע רחב לפני שהתחילו את ההכשרה, ועכשיו פה הם לומדים בחשמל נוסחאות מאוד מורכבות, ולא התעכבו איתם על זה, פשוט הגיעו לנוסחה, למדו אותה, ומי שאין לו קצת את הרקע הזה, קצת יותר קשה לו, אז איך הייתי אומר לך לכתוב את זה, זאת אומרת להסתכל על זה, שצריך לפעמים, יש בהכשרות מסוימות, תחומים כמו מתמטיקה, ועוד, אני לא יודע איפה זה עוד פוגש אותם, כרגע זה פגש אותי אתמול שם, שצריכים להרחיב עליהם קצת לפני, לתת הקדמה, להסביר יותר, כאילו קצת לפני. אולי להכין אותם כשמסתברים על מה הולכים ללמוד, לתת, לנעות סיכות, איפה זה הולך להיות אולי קצת קשה, ואיפה כדאי, לא יודע אם להגיד לחשוב על זה יחד מה עושים, אבל כאילו סוג לידע שזה, הם יצטרכו לתת יותר שימת לב. כן. שם. טוב, איחורים דיברנו, אמרתי לך איחורים זה משהו אני לא יודע להגיד, אבל אני חרדי, אז אני חושב שזה משהו זה לא נכון באמת להגיד את זה, אבל זה יכול להיות יותר שכיח אני חושב, אני לא מכיר, אני מכיר מה הולך בישיבות, כאילו איפה שאני גדלתי, אני חושב יותר שכיח שיכולים לאחר, כאילו הם יותר מקבלים בעלות ועצמאות על הזמן שלהם. כאילו, הבנת מה אני אומר? אין עכשיו איזה קורסים שהם צריכים להיות בזמן, או צבא שהם צריכים להגיע, אין את זה, אז יש להם סדר לימוד שהם צריכים ללמוד, והם צריכים להגיע, והם מגיעים, ומי שלא מצליח לקום בצהריים, אז הוא מאחר, אז יש איזה משהו בסיסטם, שמתחילים עליו, שאני מבין שזה יכול לפגוש אותם שם. עכשיו, אני גם למדתי בישיבות, והיום אני עובד, אני כן, זאת אומרת, יש איזושהי מלחמה פנימית לעמוד בזמן. שוב, אני אומר את זה בנקודת מבט שלי, אני מקווה, אני לא יודע אם זה נכון, זאת אומרת, עד הסוף, מסתכלות שלי כמישהו אז יש איחורים, ואני פגשתי את זה גם אתמול, וגם באיזו הכשרה אחרת שהייתה לנו, שבסוף כן הצלחנו להביא אותם יותר מוקדם, זאת אומרת, זה. עניתי לכם על השאלה?
מדברים כזה, כן, ולא המון. יודע אם עניתי או לא עניתי, או אם ענית שאלות. המון, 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 המון דברים, ממש. אריאל, אתה רוצה לשאול משהו? אני לא מחזיקה. כן. כן. השתייכויות קהילתיות, אולי זה יותר אזוטרי, אבל מעניין אותי לדעת ברמת מעבר לחרדים, איזו אוכלוסייה מגיעה, חסידויות ספציפיות, ליטאים אני מניח שפחות, ואחרי זה פולו-אפ על הקורסים, כי אני מניח היה לכם איזה סוג של למידה מהקורס הראשון עד הקורס השני שעבר, לראות איך הפה לאוזן יתגלגל בתוך הקהילה. אתה מבין מה אני שואל? כאילו, על הפרסום, כאילו, על כאילו, אם השיווק. יש לכם תהליך פידבק מסוים. אז בוא נעשה את זה מסודר. שאלת כמה שאלות, כאילו, אמרת כן, אחרי כן. זה. אז בוא נתחיל מההתחלה. השאלה הראשונה ששאלת, שאלה ראשונה זה איזה תתי קהילות מגיעות בתוך תתחיל. קבוצה חרדית. אז יש לנו ככה, יש לנו, דווקא אני חושב שיש לי מהכל, כאילו, אתה שואל על ליטאים, אולי על ליטאים המיינסטרים לא, כי, אבל נגיד שספרדים, חסידים, ואפילו דתיים לאומיים, כאילו יש לי קצת דתיים לאומיים, אני לא יודע אם זה דתיים לאומיים כמו שאנחנו מכירים את זה, זה יותר כאילו חבר'ה שאולי היו חרדים בעבר, יש לי דתיים לאומיים, כן, אני ודאי, אבל זה לא באופן גורף, יש לי, אבל יש לי גם חבר'ה שכאילו, איך אני אקרא לזה, זה לא דתיים לאומיים, הם כן עם כיפות סרוגות, והם באים כאילו קצת יותר עמך כזה. אני לא יודע להגדיר, חרד"לי אולי? אולי חרד"לים, אה, לא קריטי. לא, זה לא קריטי, אבל זה כאילו, זה לא דתי לאומי, זה לא בא מהמקום, זה מהציבור הדתי, אבל לא דתי לאומי, כאילו, הבנת מה אני אומר? יש לי כן, כן. דתיים, יש לי דתיים, וזהו, זה גם קיים, חסידים באים, כן, חסידים באים. אני אגיד שיש לי בהכשרות חבר'ה שבאים באמת ללמוד כדי לקבל מקצוע, ויש לי חבר'ה שבאים ללמוד כי הם כבר עובדים במקצוע וזה מצריך תעודה. אז תבין את הפער. חבר'ה שכבר עובדים במקצוע והם באים ללמוד לקבל את התעודה, הם מאוד מאוד חרוצים. הם כבר יודעים, הם באים אחרי יום עבודה שלהם, של העסק שלהם. אז נכון שלאחרונה אני עשיתי שינוי קצת בנהלים, שאני לא יכול להביא מישהו שעובד עצמאי כמה שנים, רק בחודשים האחרונים, כי אני רוצה בסוף להרוויח את ההכשרה של אלו שצריכים אותה ולא באים לקבל את התעודה. ולמה אני אומר, למה הם צריכים את התעודה? כי בחשמל חייב תעודה, זה הפרטה של השנים, שנה וחצי האחרונות, וברישיון כאילו, ובמיזוג אוויר זה הולך להיות, מיזוג אוויר דרג 3, תעשייתי, זה הולך אז להיות. רגע, שוב, יש כאלה שבאים ללמוד כי הם צריכים תעודה, ויש כאלה שהם פשוט מגיעים לעולם הזה פעם ראשונה, וזה ההבדל. כן. אם אני אחלק את זה, אני אחלק את זה לשלוש. שליש, אוקיי. כמו שאמרת, שליש כי הם באים לעולם הזה כדי לעבוד, כדי למצוא עבודה, למצוא זה. כן. יש שליש הוא עבד בזה, בתחום, מהמם. הוא נשנש, לא עבד עבודה מסודרת, כאילו עשה עבודות ביתיות, לא כי הוא לא התעניין בעבודה של מיזוג או חשמל, הוא התעניין, הוא לא עבד בזה, הוא לא היה לו עסק, אבל הוא רוצה להתפתח בזה. עכשיו יש כאלה שאני הצלחתי להביא אותם ולהגיד להם, אוקיי, בואו, זה מתאים לכם. יש כאלה שלא לא הייתי צריך להגיד את זה, רק אמרתי להם, בואו, כי אתם חיפשתם את זה, ויש כאלה שכבר היו בתוך זה, ורק צריכים... זה... יש לי גם מהמגזר האתיופי קצת, זה בהכשרה אחת שהכנסתי, ועוד הכשרה שהגיע אחד. אה, טוב, הם קצת שונים, כי יש להם באמת הרבה פערים, כאילו. מהמם. חרדים אתיופים או... אה, שלוש שהם חרדים אתיופים, והשאר לא, זה 4 שהם לא. כאילו, כן. מעניין. באו כאילו איתם, אז כאילו, לא הפרדנו ביניהם, איך שנקרא, לא עשינו, אין לי, כאילו, אם בא מישהו שהוא לא דתי לתוכנית, אין לי בעיה שייכנס, יש לי גם אחד ממש מהמגזר הכללי ישראלי רגיל, כאילו, רגיל, לא, שבא ללמוד אצלי ודווקא נהנה.
ומה הרוב, אם אפשר לדבר שנייה על התתי קהילות, אם היית צריך להגדיר מי הרוב שבסוף מגיעים אליך לקורס? קבוצה ספרדית, קבוצה חסידית, או שזה ממש לא קשה להגדיר את זה? זה קצת תלוי באזור, זה חסידי וספרדי, זה תלוי באיפה ההכשרה נמצאת. כאילו בנתניה הבנתי, זה חסידי, בבני ברק יש חצי חצי, וברחובות יש יותר ספרדי. הבנתי. אוקיי, אז צאנז אני מניח בנתניה. יכול להיות. לא, הם באים גם מחריש, גם מחיפה, אז כאילו זה משולב. הבנתי, אוקיי. אני אוקיי, יכול להגיד לך, שחקנים שבאים הם בדרך כלל יודעים את העבודה כבר, הם פשוט רוצים את התעודה. הבנתי. יפה, מעניין. ויש משהו שרואים? סליחה, יכולה להמשיך לא, שקט. לא, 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 תמשיך, אריאל. ויש משהו שרואים לגבי הקבוצות מקורס לקורס, זאת אומרת, אני מניח שזה עוד בחיתוליו, עברו רק 2 קורסים, אבל מהקורס הראשון לקורס השני ברמת התתי קבוצות, משהו השתנה? 3 קורסים כבר? יש לי בני ברק, בנתניה וברחובות, ועכשיו אני פותח באשדוד. אוקיי. אז בעצם אמרת שזה יותר גיאוגרפי, אוקיי. זאת אומרת, הקבוצות יותר משתנה לפי עניין גיאוגרפי ולא זמן, אוקיי. ודוד, אמרת שיש לך אנשי שטח שהם יותר עושים את המעטפת הזאת בפועל, את הליווי הזה. כן, אני מכיר את המעטפת, כן, אוקיי, תקשיבי. יהיה אפשרות נגיד להעביר להם שאלונים בטח. ממוחשבים, כי כאילו אני מניחה שיהיה הרבה יותר קשה להעביר לאנשים שכאילו, לאנשים שבקורסים, לתלמידים עצמם שאלונים, אבל אולי מי שמלווה אותם גם יוכל לדבר את הצרכים שלהם ממש טוב, וכאילו ממש נכין לכם סט של שאלות. מה? יכולה להכין לי שאלון לרכזים, לעובדי כן, שטח, כן. וגם יכולה להכין שאלון למשתתפים בתוכנית, ויכול שזה יהיה קצת קשה, אבל הם יוכלו למלות את זה. אין לי בעיה לדאוג שהם ימלאו את זה, אני לא מתחייב. חלקם ודאי ימלאו, חלקם יהיה לי יותר קשה להשיג, אבל כן. אוקיי. ימלאו בשמחה, כי אני יודע שיש דברים שהם צריכים, והם רוצים להביע את עצמם קצת. לפעמים במקומות האלה של הכשרות, שכל היום בלימודים, הם לפעמים רוצים להביע משהו ולהגיד משהו, ראיתי את זה אתמול זה היה, סתם היה לנו איזה אירוע ברחובות שהלכנו כי ראינו שיש, הם שידרו מאוד מאוד סבבה והמכללה אמרה שהם מאחרים, אז כאילו הלכנו לראות למה זה קורה, והבנו שיש להם קצת היו, כאילו היה להם מה להגיד, שיש להם פערים פה, מעניין. ומה באמת היה המנגנון של הפידבק עד עכשיו? כאילו איך הבנתם בתוך עצמכם, כמו שאריאל שאל מקורס לקורס, מה קורה, כאילו מה טוב מה לא טוב, כאילו איך עבד מנגנון הפידבק עד עכשיו? האם היה אחד כזה? תסבירי לי יותר את השאלה, כי אני מתלבט אם הוא היה, זאת אומרת היה, אבל זה לא היה משהו רשמי, מבינה מה אני אומר? מה כן היה? מה היה? זאת אומרת, עשינו הכשרה נניח, אני נכנסתי לתוכנית הזו כשהיינו בשיווק על הכשרה בנתניה, זה היה אחרי בני ברק לא הייתי. אוקיי. שם למדנו, את מדברת דווקא על הליווי? דווקא על הליווי? לא חייב. מה שאתה יודע, כאילו להגיד שיש יותר מידע ממנו. אם זה ליווי, אם זה מהמועמדים, זה לא... אם אני אחזור על השאלה שלך, לראות אם הבנתי אותה נכון, זאת אומרת שאני אענה לעניין. כן. את אומרת, מה למדנו מהכשרות קודמות על ההכשרה, כאילו, זאת אומרת, מהכשרות קודמות להכשרות אחרות, איך אנחנו, זאת אומרת, מתייעלים, זאת אומרת, מה... גם איך אתם מתייעלים, אבל באמת כאילו, זה גם מה למדתם, אבל גם איך למדתם. כאילו, איך למדתם? זאת אומרת, עכשיו היה לך את הפרויקט הראשון, איפה הוא נפתח? בבני ברק? אני לא יודעת. ואז פתחת עוד פרויקט. אז היית צריך לראות, כאילו, מה אתה מעתיק, מה אתה זונח, ואיך אתה הבנת? כאילו, איך הבנת מה עובד בכלל? איך ידעת להגיד, אוקיי, זה טוב, זה הלך טוב, זה הלך פחות טוב? האם ידעת את זה דרך המועמדים, ידעת את זה דרך המנחים? מאיפה אספת את זה? המאגר מידע הוא מגיע, אבל הוא לא נרשם, זאת אומרת, הוא לא נכתב מסודר, ברמה שאני יכול להגיד לך. כן. עבדנו די קופי, זאת אומרת, יש דברים שצריך לשפר, יש דברים שאנחנו יודעים,
דקויות בגישה, בתהליך, אבל זה לא דברים מהותיים שאני יכול להגיד זה כן וזה לא, אבל יותר בדרך, זאת אומרת, אם בשלבים, יש כאילו, זה בנוי משלבים, כל התהליך של השיווק. אז בשלבים שם היה כל מיני נקודות שפה אמרנו, אוקיי, לא נעשה את זה ככה, כי זה לא הצליח טוב אם בכלל, ואז עברנו לתהליך טיפה שונה, אבל כן אולי כדאי, מה השלבים? מה זה? מה כן. השלבים? מה כדאי? מה כדאי? לא, אני אומר, כן כדאי אם יש לכם להציע, ב, זאת אומרת, להציע לארגון איך לייעל את המודל שלו ממידע קודם, זאת אומרת שקיים כבר בתוכנית, איפה כן. איפה לסדר את זה, איפה להכניס את הנתונים, איפה לשבת בעצם על המודל, ולסכם את זה, זה דבר שהוא יכול מאוד לעזור, כאילו זה חשוב, זה לא קיים אצלי כן. כרגע, וכן, עוד לא הגענו לזה פשוט, זה פשוט אנחנו יודעים שצריך את זה, ופשוט עוד לא הגענו בשביל לזה. זה אנחנו פה, דוד. זה למה אנחנו כאן. כדי יופי, לעשות אז בדיוק את הדברים האלה. מצוין, אז הנה, אם אתם פה, אז הנה, אני אגיד לכם, אנחנו צריכים באמת בתוכנית שלי, יכול להיות שגם בסוף לבנות את אני מחזיק את התוכנית, בסוף אני גם עובד מאוד קשה בתוכנית, זאת אומרת, אנחנו עובדים אינטנסיבי, ויכול להיות שאנחנו לא עובדים נכון ולכן זה אינטנסיבי, זאת אומרת, מאוד יכול להיות, זאת אומרת, אני לא חושב שאני עובד לא נכון, אבל יכול להיות שאני עובד לא נכון, זאת אומרת, אני לא יודע את זה, זאת אומרת, זה ככה, ולמה אני אומר את זה? כי אנחנו עובדים מאוד מאוד אינטנסיבי, יש לנו מלא אחריות, זאת אומרת, אירועים שאנחנו צריכים לעשות, מפגשים כמו שהיה אתמול, היה גם שלשום, וגם שבוע הבא ביום שני יש, וגם ביום רביעי, אז דברים כאלה הם הכנה, שאנחנו מתכוננים לזה, ואנחנו יושבים ועושים חשיבה לפני איך זה אמור לקרות, ובאיזה אופן זה יתנהל, ולארגן את כל להפיק את כל מה שקורה ביום הזה. זה כן. לבנות את הליינאפ, להביא מרצה שידבר, לתכנן מה אנחנו אומרים ובאיזה אופן, אז זה דברים שלוקחים לפחות יום הכנה, אם לא יום וחצי, וזה התעסקות. אם זה להזמין את הדברים הטכניים, כמו יכול להיות אוכל, ויכול להיות להתעסק עם המרצה, ועם החשבונית של המרצה, אז בסוף, זה דברים שלוקחים זמן. והזמן הזה בא על חשבון דברים אחרים. כן. זהו, אמנם יש לי 4 אנשי שטח, אבל הם חלקם במשרות ממש ממש קטנות, זאת אומרת, הם פרילנסרים, הם עושים לי, אחד מטפל לי בקהילת וואטסאפ, כאילו אני בכלל לא קשור לזה, אני כן יודע מה קורה, אבל לא מטפל בזה, זה באחריותו. אחד מטפל לי אוקיי. בקהילה של הליווי קבלנים חרדים, קבלנים זה חבר'ה עצמאים, זה לא הכשרה שאנחנו עושים, יש לנו קבוצה של קבלנים, שאנחנו עושים להם הכשרות בבנייה מתקדמת, זאת אומרת בתחומים מסוימים, כי אנחנו רוצים לקדם אותם בתחום שלהם, כדי שבסוף, יש לנו גם בסוף תוכנית כזו שהם ילמדו, יעסיקו עובדים חרדים בתחומי הבנייה המתקדמת, אבל יש לנו כרגע קבלנים חרדים שאנחנו מקדמים אותם. ליווי קבלנים אנחנו קוראים לזה, זה עוד קבוצה שעוד אחד אחראי אליה, ויש לי את התוכנית ואת הליווי של התוכנית של המשתתפים. יש לנו כרגע משהו כמו איזה 60 משתתפים בתוכנית, שזה עכשיו גודל, כי יש לנו עוד תוכניות שנפתחות. אז זה גם דבר של זה. אז בסוף, הרבה קורה אצלי חשיבה, ואפילו קצת אדמיניסטרציה, שאני יכול לתת את זה לאחד אנשי שטח שלי שיעשה. אבל דברים שאני מעדיף לטפל בהם ישירות מול הנהלת חשבונות, להריץ את זה זריז, כי דברים שלא יכולים להתעכב. וגם עוד פער, שאנחנו עובדים מהבית כל אחד, ואז יש לי אחד בחיפה, ויש לי אחד במרכז, ויש לי אחד בבית שמש, אז תביני שדברים כאלה גורמים, אז אני חושב שבסוף צריך לעשות איזושהי חשיבה פנים ארגונית, קצת יכול להיות שזה יכול לשפר, לדעתי. זה דבר שיכול לשפר את ההתנהלות, ואז ממילא יהיה את הזמן יותר על חשיבה בשביל לאסוף נתונים, לעוד את המודל וכו'. ולפני זה דיברת על שלבים, לא דיברת על השלבים אולי בשיווק, שעבדו, לא עבדו, לא, איך הזכרת את זה ככה במשפט. הייתי רוצה לדעת באמת מה השלבים שאתם, נגיד אמרת, עיקר הרבה מהעבודה זה באמת בארגון האירועים האלה, בארגון השיווק לקהילה, בחשיפה.
מה הם השלבים? מה הם השלבים? בוא נדבר כזה. כן, אנחנו, קודם כל, זה להכין את המודעה, שזה בסדר, זה שטויות שלנו שעושה את זה. כן, אז אנחנו יוצאים בפרסום. איך אנחנו עושים את הפרסום? קודם כל אנחנו ניגשים בדרך כלל לשותף קהילתי מקומי, מרכזי הכוון האלה. הם עושים פרסום ברשימות תפוצה שיש להם, כן, רב מסר במייל, אם זה וואטסאפים, סטטוסים, מודעות בעיתונות, מודעות רחוב, ואני במקביל פונה, יש לנו טבלת אקסל שלשם מוזנת כל הנתונים שמגיעים דרך הלינק שאני מוציא. סתם בסוגריים, אם את רושמת לעצמך את כל הזה, אז הייתי אומר שצריך להוסיף לשיפור לינק שונה לכל מי שאחראי על פרסום, להבין מאיפה כל אחד מגיע, כדי למפות את זה בסוף. לדעת איך הגיעו האנשים. זה היה לי בראש, פשוט לא הספקתי להגיע לזה, זה גם אחד הסיבות להתחיל לארגן, כאילו פשוט הייתי מוציא פרסומים לאנשים, שלחתי את אותו קישור, זה חבל מאוד. אז יש לנו את הקבוצות וואטסאפים, יש לנו את המודעות רחוב אמרנו, וזה, ויש לנו גם, אני פונה לשותפים, מרכזי תעסוקה כאלה. אבל גם, יש לי שבוע הבא כנס חשיפה בלשכת התעסוקה, זאת אומרת, אלה שחותמים הכללה בדרום, הם יבואו, ישמעו. אני פונה לראשי קהילות, מכל מיני קהילות, אם זה קהילות בקריית מלאכי, סתם דוגמה עכשיו בדרום, מביא מהדוגמאות האחרונות, אם זה דוגמה באשדוד, אני פותח באשדוד, אז באשקלון, אם זה בקריית גת, אם זה בכל מיני מקומות, חסידויות, בלז, חסידויות, גור גם, כאילו, היה פעם אחת שהשתמשתי בהם, ככה אנחנו מנסים לפנות לקהילות, וגם זה מביא, בסוף אנשים נרשמים, אנשים באים. מה לא היה טוב? מה לא היה טוב? זה לתת את האחריות של המכללה שהיא גוף עסקית לטפל בנרשמים. כי בסוף הוא לא מבין, אין לו את ה... את השליחות החברתית שאנחנו עושים. ואני לא יודע, כאילו אני חושב שזה דבר שלא כדאי שיעשה. זה דבר שכדאי שיעשה זה ארגון חברתי שהוא יש לו עניין לקדם מאשר... כן, כאילו... אז רגע, אז אתה אומר שבעצם, אוקיי, נרשמו, שנייה, אני עכשיו... ועכשיו... משהו שרציתי להגיד לך עוד דבר לפני שאת ממשיכה, זה היה שכנסי חשיפה יש לנו. פרסום ואנחנו עושים כנסי חשיפה. לא לעשות כנס חשיפה זה טוב. זאת אומרת, חשבנו שאם אנחנו מחכים רק לנרשמים, אז מה שקורה בכנס חשיפה, אנחנו ממצאים הודעה שמזמינים אותם לכנס חשיפה, גם מי שלא נרשם בסוף מגיע, ואז אנחנו פה עכשיו מספרים את כל התוכנית, ואז אין שאלות. פשוט מי שרוצה נרשם, חוזרים אליהם, כן, תמשיכי, סליחה שקטעתי אותך. לא, אז אמרת שכאילו יש את העניין הזה שבעצם, אוקיי, הם נרשמו, ואז הם מגיעים לגוף המכללה שמארגנת את הלימודים פר אזור, ואמרת שפה יש פער שבעצם הם מתעסקים באנשים שנרשמו. מה הם עושים איתם, מולה? עוד לא שמתי את הציר, לבנות לך את הציר זמן. אנחנו עושים את הפרסום, זה הפרסום שאנחנו עושים. אנשים נרשמו בטבלה שנמצאת אצלי, בשותפת עם כל השותפים, נרשמו, ואז הם בעצם הוזמנו לכנס חשיפה. נכון. אמרנו שיש כנס חשיפה בתאריך מסוים, אנחנו חוזרים לכל האנשים שהתקשרו, אומרים להם אהלן, הסבר ראשוני, זה התוכנית, אתה מוזמן לכנס חשיפה, אם אנחנו שומעים בטלפון שהוא לא רלוונטי, אז אנחנו מורידים אותו, כאילו אומרים לו שזה לא מתאים לו, ואז יש את הכנס חשיפה. יום לפני אנחנו כמובן מתזכרים אותם, בואו לכנס חשיפה, יש כנס חשיפה, אנחנו מארגנים ערב יפה, בכנס חשיפה אנחנו מסבירים על התוכנית, מסבירים על ההשמה, מביאים מעסיק שידבר וייתן להם קצת מוטיבציה ויסביר להם מה זה ענף הבנייה, ואנחנו מביאים מישהו מהמכללה שיסביר להם על כל הלימודים, איך זה קורה, וגם דברים טכניים וגם מה זה הלימודים בעצם. הם מבינים הכל, ממש הכל, עם התנאים של התוכנית. אחרי כנס חשיפה אנחנו חוזרים אליהם, מדברים איתם טלפונית, רושמים את כל מי שהגיע, חוזרים אליהם, אתה מעוניין, לא מעוניין איך זה, ומי שלא הגיע גם מסבירים לו, גם עושים מקסימום, עושים כנס חשיפה זומי, לאלה שלא הצליחו להגיע. דבר שני,
יש לנו ועדת קבלה לתוכנית. אחרי שהם הגיעו לכנס, ומי שרוצה להתקדם, אני מביא אותו לוועדת קבלה לתוכנית. עד כאן הטיפול בנרשמים יושב אצלי ואצל מרכז כיוון. זאת אומרת, מרכז תעסוקה אוקיי. קהילתית באותו אזור. מכאן, מי בסדר. שנרשם ועבר את ועדת קבלה, מבחינתי הוא יכול להיכנס לתוכנית, חסר לו עוד שלב אחד. השלב שחסר לו זה רעיון עבודה אצל מעסיק, להתקבל לעבודה, ואז הוא יתקבל לתוכנית. כי התוכנית שלנו היא מותנית בהשמה. הבנתי. זה יפה. עכשיו, פה בוועדת קבלה, שהם מגיעים, כשהם עברו אותה, בוועדת קבלה יושב מישהו מציונות 2000, מהמכללה ומרכז קהילתיים מתאים, ואחר מכן זה עובר למכללה. זאת אומרת, המכללה מקבלת את הטלפונים, אני מטעם המכללה, אני רוצה לרשום אותך לתוכנית שרצית. תביא לי צ'ק ביטחון. צ'ק ביטחון, זה נקרא דמי רצינות, על סכום בערך של 700 שקל. תלוי איזה תוכנית אני פותח, חלקם לא חוזר, חלקם חוזר, תלוי גם בתנאים של ההסכם מול המכללה. וזהו. יש כאלה שמביאים צ'קים, 2 צ'קים. זה גם תלוי, כאילו. יש כאלה שמביאים צ'קים לביטחון של 2,000 ו-2,500 שקל, אחד חוזר אחרי, לא אמרתי לכם את זה בהתחלה, אבל התוכנית מתחילה, יש שבועיים שהם לומדים יום מלא. לומדים יום מלא, אוקיי. שם הם מקבלים קורסים קצרים כאלה של בטיחות, עבודה בגובה, דברים שיאפשרו להם להיכנס לאתר בנייה בכלל, וגם רקע ממש כללי, לקראת מה הם הולכים, שיבינו את הנושא. הם מסיימים את השבועיים האלה, מתחילים כבר עבודה בבוקר, ואז אחרי צהריים, פעמיים בשבוע, 3 פעמים בשבוע, זה לימודי ערב במכללה. אחרי צהריים, בערב. ואז, טוב, היינו בשלב הזה של ההרשמה למכללה, המכללה מטפלת בזה, וזהו, ויש להם פתיחה. ואז אנחנו כבר מתחילים את התהליך הליווי. אם היה ליווי עד עכשיו של כל הטיפול השוטף, בהתעסקות עם הקבלה, כן. כרגע זה עובר לשלב שני. היה עוד נושא שפספסתי בתהליך של לפני הרעיון עבודה, יש לנו סדנאות שאנחנו מסבירים להם, קודם כל איך עוברים רעיון עבודה אצל מעסיק, ואיך כותבים קורות חיים, ואיך לעבור רעיון עבודה אצל מעסיק. לפני הרעיון. כן, בסוף המעסיק הוא לא מכיר את תוכנית יסודות, הוא מוכן לקבל תלמידים, אבל הוא מבחינתו מסתכל על העובד שלו, שבא להתראיין כעובד רגיל כמו כולם, נכון שהוא בלי ניסיון, אבל הוא הולך להיות עובד שלו. המעסיק אין לו קשר איתי. ומי עושה את זה? זה אתה גם, מי עושה את זה? יש חדר כזה שטח שהוא, זה חונה אצל ציונות 2000, הם אחראים על המעסיקים, הם יוצרים את השטאפים, ודואגים לכך שיהיה מעסיקים שירצו לקלוט עובדים שהם בלי ניסיון, שהם מועמדים להיות עם תעודה. כן. ואז זהו. אבל מי בפועל עושה להם את ההכנה הזאת לרעיון? בודק את הקורות חיים, עושה... מה זה אני דואג שזה יקרה, אם זה דרך מרכז כיוון שהם מביאים איש מקצוע שלהם, אם זה שאני מביא איש מקצוע, אולי אני מדבר קצת, כתיבת קורות חיים, יש לנו טמפלט כזה של קורות חיים, שאנחנו קודם כל מסבירים להם מה זה אומר לכתוב קורות חיים, מה המשמעות של זה, ואיך זה צריך להיראות, ואז יש להם טמפלט שהם ממלאים, ואחרי שאנחנו ממלאים את הטמפלט הזה, אז אנחנו כבר מעבירים את זה לעריכה, סתם, עריכה כאילו בסיסית. הם כותבים מה שאמור לעניין זה בנוי בצורה של שאלון כזה, כאילו, מה שאמור לעניין את המעסיק באותו תחום שהם רוצים לעבוד בו. לא אמור לעניין אותו שהוא היה ספר, אמור לעניין אותו שהוא יודע להשתמש בידיים שלו, שהוא יודע לחשוב מחוץ לקופסה. כן, היה לי סיפור שאחד שולח... יותר מעניין אותי... הייתי ספר, מה זה קשור? המעסיק לא יסתכל עליו אפילו, מבינה? זה לא... כן. וכמה אתה אומר, אז יש את ה... אוקיי, אני הבנתי מתהל בשיחה הקודמת, שבאמת בתהליך השמה הזה שעכשיו דיברת אליו, בהכנה הזה לרעיון, באמת האחריות האישית הזאת של שנייה להבין מה מעסיק רוצה לראות ממך,
ברגע שאתה מגיע לראיון, ששם יש גם פער. ולא יודעת, יכול להיות שאתה לא חווה את זה ככה, אני לא יודעת, זה מה ששמענו בשיחה האחרונה, ואני כאילו תוהה לא הבנתי. הרי עכשיו סיפרת את כל העניין הזה שאוקיי, יש את כל הטיפול שהוא באמת אצלך, שבאמת הרשימה והזה, ואז יש לפני שהם נכנסים בעצם לעבוד, אז הם עוברים ראיון אצל מעסיק. ולפני הראיון אתה עושה להם תהליך הכנה של כתיבת קורות חיים, של הכנה לראיון, איזה שאלות תשאלו, מה הגעה בזמן, כל הדברים האלה נכנסים בתוך הדבר הזה. אז באמת מעניין אותי מה קורה שם, האם שם יש פערים, האם שם יש נשירות, מה קורה באמת במפגש הראשון הזה שנייה, בין המעסיק לבין הבן אדם שעבר שנייה את התהליך הזה. כי אם הוא הגיע עד לנקודה הזאת, אז יש לו מין רצינות ורצון באמת וכוונה להצליח, והאם קורה ששם מתפספס דברים, או איפה בתהליך בעיניך הדברים יותר נופלים, האם באמת במגע הראשוני הזה, או כשהם כבר התקבלו, או איפה... אני אגיד שלאורך כל הדרך יש כאלה שנופלים, וגם בשלב הזה, ואני אגיד למה. זה עלייה וקוץ בתוכנית הזו, לחלקם, זאת אומרת, לא נסביר. כן. יש כאלה שיגידו, וואו, זה מטורף, זו תוכנית, ואני גם חושב שזה מטורף, היא נותנת לך הכשרה, דואגת לך לעבודה, וגם אתה מקבל ליווי, אין יותר טוב מזה. אבל יש כאלה שאומרים, רגע, מה, אני צריך להתחיל לעבוד? אנשים בחיים קשה להם לעשות את השינוי של להתחייב, לקפוץ למים. כולם יעשו, אני אבדוק אם אני מתאים לזה. רגע, אני רק רוצה לבדוק, אני מבין מה שאני רוצה לעבוד. אז יש כאלה שבכלל לא מבינים את זה עד הסוף, שזה מחייב השמה. הם כאילו אומרים, טוב, אני אתקדם. ואז זה מגיע לשלב שלה, בוא נלך להתראיין אצל מעסיק. אומר, רגע, שנייה, מה אני אעשה עכשיו? אני אקבל רק 8,000, כי בהתחלה אנחנו מביאים להם שכר מינימום פלוס 25%, זה מה שהמעסיק מתחייב. הוא לא יכול להביא לבן אדם שאין לו ניסיון 15,000 שקל, כן? אז רגע, שנייה, ומה אני אעשה עם זה? פתאום מתחיל לחשוב, פתאום מתחיל להתעכב קצת, כאילו, זה פחד כזה של וזה קורה, זה קורה. כן, יש כאלה שבאים לוועדת קבלה אומרים, טוב, אני אתקבל, ובוא נראה מה יהיה. אז טוב, הוא התקבל, מבחינתי הוא בפנים, כאילו, לא שרפתי זמן סתם על זה. ואז הוא מגיע לרעיון עבודה אצל מעסיק, ואז רגע, אני לא, אולי לא, אולי זה לא מתאים. ואז הוא מתלבט, ויש שעוברים רעיון עבודה, ואז הם בסוף כאילו לא מתקבלים, כי הם לא מתאימים. בסוף הרעיון של הוועדת קבלה ושל הרעיון עבודה זה לראות שהוא מתאים, אם זה ללימודים ואם זה לעבודה, כאילו. כי המעסיק צריך לקבל אותו. אני רק אגיד שאני צריך לחתוך, אז נעים להכיר אותך דוד, וזהו, תצילי אותי מול רונית עכשיו, נראה שיש לנו פשוט עכשיו הרצאה אוטוטו, ואני נראה לי... למה, יש לך מספיק זמן, לא? תזרוק עליי נבוטים. יאללה, להתראות, תודה. למה? יש לך מספיק זמן, אריאל, יש לך 40 דקות. איפה נמצא חניה? טוב, יאללה, נתפלל. ביי. ביי. כן, יש לנו עכשיו שיעור עם מרצה שהיא לא על הספקטרום הבריא, בוא נגיד ככה. אז... אתם לא נמצאים בבתים? לא, אני עכשיו באוניברסיטה. אני באוניברסיטה, אריאל צריך להגיע אלינו, יש לנו שיעור ב2. כן, אז אני באתי מבעוד מועד, כי ידעתי שאני לא רוצה להלחיס את עצמי. אוקיי, אז טוב. ועכשיו אני אשאל אותך בתור התחלה, איפה אתה היית רוצה, קודם כל הייתי שמחה לדבר באמת עם 4 אנשי שטח שלך, לשמוע מהם, אני חושבת שזה יעזור לי ולאריאל ממש, גם דיברנו על זה באמת שנעביר להם אולי שאלון, גם זה אני חושבת שהוא ממש יעזור, ובאמת כדי שנתחיל לאסוף איזשהו דאטה מסוים, ומה, אם אנחנו עכשיו, אם היית באמת יכול, לא יודעת, לקבל כל מה שאתה רוצה כדי לקדם את התוכנית, בין אם זה מאיתנו או באופן כללי, מה היית רוצה? עכשיו, כל דבר כדי שזה יעבוד, היו יכולים לתת לך, בין אם זה כסף, בין אם זה עוד אנשים, בין אם זה משהו, מה היית צריך?
כסף זה לא מוצר שחסר. אנשים אוקיי. כרגע, אני כן חושב ככה, אני אגיד לך את זה, ננסה ככה, יש ככה, העבודה מתבצעת מצוין. מהמם. אני חושב שאפשר לשפר את העבודה, הארגון הפנימי בעבודה, הסיסטם, המהלך, איך הוא יתבצע בצורה מדויקת, כי בסוף זה עבודה מהבית, זה לא משרד שאני יושב ורואה מה הוא עושה ומה הוא כן. עושה ולפקח על הכל. כן. גם להוסיף האצלת סמכויות על העובדי שטח, כי בסוף יש הרבה דברים שאני משאיר, טוב, אני אטפל בזה מהר, זה משהו קצת לקחת אחריות כזה, עזוב, אין לי כוח להתעסק עם זה, לבדוק, עשה, לא עשה, לא שהם לא עושים, הם עושים, אבל שזה יושב רחוק אצל מישהו שנמצא בחיפה, זה כאילו רחוק ברור. בהסתכלות. כן. אני אעשה. אה, זה אחד. אה, עוד דבר זה באמת לדייק את המודל, הוא קיים, הוא פשוט לא, אולי כן. לא כתוב, הנה תהל שלחה לי אז את המסמך שהיא אמרה לך, עוד לא גמרתי לעבור עליו, פשוט היא כתבה אותו, לא אני, אז הוא לא כתוב לי, כן. ולכתוב את הציר זמן מדויק, מה קורה מהתהליך שחושבים על לצאת לדרך, עד לתאריך שנפתח ההכשרה, אילו דברים מה אנחנו עוברים במסע לזה. רגע, תוכל לחזור על זה שוב פעם? אני רוצה פשוט לכתוב ציר זמן מדויק זמן ממתי עד מדויק מתי? מהרגע שבו אנחנו חושבים, ממש בחשיבה, זאת אומרת, יושבים אני, כן. תהל ועוד איזה מישהו, בוא נפתח עכשיו מיזוג אוויר במקום מסוים, אוקיי, החלטנו לפתוח, כן. מה השלבים? אנחנו יודעים את השלבים, אנחנו עושים את השלבים, אבל זה לא כתוב ברמה שאפשר להגיד, אוקיי, שמתי וי, כאילו, ממש כן. יהיה, זה ישפר את המהירות ואת היעילות של זה. אחרי זה, כן. אני חושב שהליווי שהוא העיקר בתוכנית יסודות, צריך לעבור שיפור קצת יותר מהתעניינות והיכרות, זה קורה וזה קורה מצוין מה שקורה עכשיו, אבל צריך עדיין, יש דברים שאפשר להוסיף, אני חושב כמו שכאילו, תמיד אנחנו מדברים על זה ולהקדיש לזה קצת יותר זמן חשיבה, זה בסוף, כן, זה כאילו, בדעתי זה הכל, כאילו, הציר זמן, וזה פשוט, כן, אוקיי. אמרנו עוד משהו, כן, אמרנו הארגון, יש לי איזושהי מילה כמו פנים ארגוני כזה, כן. תהליכים הפנים ארגוניים שהם יהיו יותר ברורים. היו יותר מדויקים, כן. ואמרנו ציר זמן, אמרנו חשיבה מעמיקה על הליווי, איך אפשר להרחיב את זה, כן. אני הייתי עושה עוד נקודה, כן. שאחרי שהמודל כתוב, אז לדעת מה עושים ומה לא עושים, זאת אומרת, על איזה תוכניות, האם אנחנו לוקחים על עצמנו תוכניות שהן לא מדויקות כמו המודל, שאז אנחנו בעצם נכנסים למצב שיש מצב כי המודל לא מתאים לזה, אז יש מצב כן. שלא נצליח לעשות את התהליכים נכון, כי זה לא כתוב לנו לפי זה, כי כן. אנחנו עושים עכשיו ליווי, הכשרה למנהלי עבודה, שאי אפשר לעשות את זה לא לימודי יום. לא לימודי יום זה ייקח 3 שנים, כן. אנחנו עושים את זה 3 חודשים, הם עושים את זה יום, 4 חודשים, מסיימים, ואז אנחנו עושים להם השמה. אז כן. מה קורה, כאילו, אגב, בציר זמן צריכה לכתוב תחומי אחריות, כן? כאילו, ותחומי אחריות, כי אנחנו שותפים, יש לנו מלא שותפים, אז איפה זה? בציר זמן, אחרי שכותבים אותו, כותבים את כל התהליך, אבל בכל התהליך יש תחומי אחריות, מי אחראי על זה ומי אחראי, כי יש לנו 4-5 אוקיי. תחומי אחריות. אוקיי. זה קיים, זה קורה, אבל זה, זאת אומרת, זה לא, אני גם הייתי שואל אותך בתור אשת מקצוע, כן. את, כאילו, לקבל המלצה, איך זה אמור להיראות? זה אמור להיראות על לוח, כאילו, ציר זמן, אוקיי. יש פעמים שרואים את זה כמו מצגת, כמו רכבת כזו, ככה, אז כאילו, זה נראה הרבה יותר, הייתי פעם באתר בנייה במגדל בתל אביב, 77 קומות של תדער, כן. אני במשרדים שלהם, ורואים את הציור של הבניין, ורואים כאילו 2 חלקים של הבניין, כאילו בסוף הם עובדים כנראה בשתי קבוצות, כאילו על 2 חלקים, זאת אומרת הם לא מתערבבים. יש את החלק הדרומי ואת החלק הצפוני,
וזה בתאריך הזה מסתיים. זה מסתיים. אחרי זה לאט זה יש תוכנית כאילו ממש מפורטת, אבל כאילו, את רואה את הציר זמן מסודר, הם יודעים, והם עושים וי בסוף, כאילו זה נעשה, זה נעשה. כן. אז לעשות את זה כמו מצגת מודפסת. משהו ויזואלי, יותר ברור. ויזואלי, אתה יכול להגיד אוקיי, ואז זה ממחיש, אני חושב, שוב אני אומר, בתור האשת מקצוע פה, תחשבי על רעיון כמו זה, מה יכול להביא את זה להיות יעיל יותר, האם כתוב ככה או ככה, או בצורה כזו, כאילו, אתה יודע. כן, אוקיי. זה בגדול. כן, יותר עניין של חוויית משתמש, כאילו, בדבר הזה. כן. טוב. טוב, הוצאנו מלא דברים, שתדע, כתבתי פה כבר איזה 5 עמודים, אז זה אומר שיש לנו הרבה אינפורמציה רק מהפגישה הזאת. נראה לי שמה שאני אעשה עכשיו, זה שאני ואריאל נעשה סוג של שיחת סיכום, כאילו סיכום שיחה, של כל הדברים שבאמת העלינו עכשיו. אנחנו נסכם את המידע הזה, נשלח אותו גם לך וגם לתאל. אני חושבת שאולי יהיה נכון באמת גם לקבוע פגישות באמת עם האנשי שטח שלך, ומשם באמת להבין גם מצד אחד איך אנחנו מייעלים את התהליך, איך אנחנו עושים איך אנחנו מוציאים מכל הדבר הזה מין מוקד מידע, שבסוף אפשר להוריד אותו למשהו מסודר ובאמת שלבי יותר וברור יותר. סתם שאלה כאילו לא קשורה, אתם עובדים, אתה מכיר את מאנדיי, סלאק, כל התוכנות האלה? את יודעת, זה מצחיק, מאנדיי, אנחנו עובדים בסיילספורס, אנחנו עובדים, אבל זה מערכת אימפקט של הג'וינט, זאת אומרת, זה לא קשור לתוכנית. אני כן חושב שכדי לקבל המלצה לעבוד עם מאנדיי, משהו שאני מכיר את מאנדיי לא ממש באופן שוטף, פעם ניסיתי להתחיל לעבוד עם זה באיזה ארגון שהייתי, לא אני ניסה להתחיל להפעיל את זה, שאני אשתמש בזה גם, למעשה זה לא זרם, כאילו לא, מאנדיי נראה לי זה הכי מומלץ מאנדיי? כן. אז ללמוד באמת איך עובד מאנדיי ופשוט להתחיל לעבוד עם זה, לדעתי זה... אני חושבת שזה כבר יהיה ממש יעיל ברמה שלכם, של חמישתכם, של איזה משימות אתם מבצעים, מי מבצע, זה נעשה בלי כל הפער הזה של התקשורת, עשית לא עשית, וזה גם יעזור להציג את הסמכות שלך בצורה הרבה יותר קלה. כאילו, אז אני חושבת שזה כבר משהו שאפשר להתחיל לדבר איתו עם תאל, שהוא אפשר כבר להתחיל איתו יחסית מיד. אני נראה לי, אקח את זה לתשומת ליבי, סתם, זה... פשוט לא חשבתי על זה, הנה, מישהו היום דיבר איתי בבוקר על מאנדיי, בדיוק היום, כאילו, ואז אמרתי, רגע, אולי באמת זה יכול לעזור לי לתוכנית, כי... לגמרי, בוודאות, גם אם זה ברמה רק של חמישתכם, שלך ושל 4 אנשים שלך, אפילו ביניכם, קבוצה קטנה, להתחיל בקטן, לראות איך אתם מסתדרים את זה ביניכם, זה לדעתי כבר ייתן לכם יעילות תקשורתית משמעותית. אני אגיד שאני לא מכיר את מאנדיי ברמה שאני יודע, אני מכיר את זה כי ביקרתי בזה לא הרבה פעמים, אבל אני חושב שצריך ללמוד את זה. אני לא מבין את הערך, לא הבנתי את הערך שזה נותן. היום בבוקר לי שיחה שגרמה לי להבין יותר את הערך שזה נותן ברמה, זה ממש נותן הכל, נכון? זה נותן... ממש. אוקיי. לגמרי. אני אדבר על זה עם תאל, אני חושבת שזה משהו שכבר בשבוע-שבועיים הקרובים אפשר להתחיל להכניס אצלכם אני ארשום לי ללמוד את המאנדיי, זאת אומרת, אני חשוב לי, אני אדם מאוד... אוטודידקט. כן, אני חייב לדעת הכל עד הסוף לפני שאני מתחיל, כאילו לא, קיצור, צריך... אין בעיה, בסדר, מעולה. דוד, תודה לך. טוב, תודה לך. על הזמן ועל הפתיחות ועל הכל. שוב, אני אעשה איזה סוג של סיכום שיחה, אני אשלח את זה בימים הקרובים. סברות שיחה או משהו, את יודעת, אני אשמח, בסוף אתם עוזרים לי הרבה. בסדר גמור, דוד, תודה רבה לך, היה ממש נעים להכיר. ביי. ביי, יום טוב.